שלום לכן ולכן צופות וצופי ערוץ כנסת, אתם בתוכנית שלנו יניר מטווח. אנחנו מתקדמים במהלך השבוע הזה, מביטים מעת לעת על התקציב שבינתיים מתנהל, צריך לומר, בעצלתיים, הדיונים בוועדות הכספים ובוועדות הכלכלה, אבל אנחנו רוצים לדבר היום פוליטיקה, ובעיקר פוליטיקה בתוך מה שמכונה ממשלת, או יותר נכון מפלגת השלטון עד לא מזמן, וזוהי הליכוד. האם התסיסה שם בתוך הליכוד, ההתפוררות שאנחנו רואים באופוזיציה, מעידה על משהו, על התהליכים שעוברים שם? ובכלל, כיצד הממשלה הזאת, הממשלה הנוכחית של נפתלי בנט, יכולה להמשיך להתקיים, כאשר אנחנו רואים בסקרים שהמפלגה של בנט יורדת עוד ועוד? על כך ועוד, אנחנו רוצים לדבר עם ראש המועצה המקומית בקעת הירדן ויושב ראש מועצת יש"ע, דוד אלחייני, שלום לך. שלום וברכה, לך ולצופים. תודה, תודה. טוב, קודם כל, איפה אתה נמצא היום? היית חבר ליכוד, והיום? היום אני חבר תקווה חדשה של גדעון סער. חבר של תקווה חדשה של גדעון סער, לא מזמן, נכון? לפני הבחירות. לפני הבחירות, חיים. אז אתה יודע מה, אני אקח אותך למפלגה שהייתה הבית שלך הרבה מאוד שנים, הליכוד, אני זוכר אותך כאן, מגיע לישיבות עשייה כמעט מדי יום שני, כשאתה רואה למשל את יולי אדלשטיין מדבר, ואלה דברים שאתה אמרת פחות או יותר לפני חצי שנה, או אפילו יותר שנה, זה מה? התפכחות? זה הבנה שנתניהו לא יכול לחזור לשלטון? מה מוביל אנשים כמו אדלשטיין ואנחנו יודעים שיש אחרים לצאת ולדבר? אני חושב מה שעשה יולי אדלשטיין זה מעשה אמיץ. זה בדיוק המנהיגות שאנחנו זקוקים לה, שבא חבר כנסת ובא ואומר, יש לי זכות כמו כל אחד, אם הליכוד מתהדרת במילה שזאת מפלגה דמוקרטיה, אני עצב, אתמודד מול ראש ממשלה לשעבר, אהוד ככל שיהיה אהוד, אבל לא יכול להקים ממשלה. זה ראש ממשלה שהגיע זמנו ללכת, וכל אותם חברי כנסת שמדברים על להחליף את נתניהו אחרי שהוא ילך, אני חושב שזה קצת, אני חושב שזה פגיעה באינטליגנציה של הבוחרים של עצמם ואולי של אחרים, שבעצם אומרים, למה אתם לא קמים עכשיו? אתם מבינים את המצב. המצב הוא כזה שבנימין נתניהו לא יכול להקים ממשלה. אתם מבינים שאם בנימין נתניהו היה זז מכיסאו, אם בנימין נתניהו היה אכפת ממדינת ישראל, אם בנימין נתניהו היה אכפת להתיישבות, אם היה אכפת לו מהפריפריה, אם היה אכפת לו שיהיה תקציב במדינת ישראל, כל מה שהוא היה צריך להגיד, חברות וחברים, תם זמני, עשיתי את שלי, עשיתי הרבה, אני זז, אם אני מפריע להקמת ממשלה ימנית, אז אני זז, אני מעדיף את מדינת ישראל לפני בנימין נתניהו. לא, בנימין נתניהו מעדיף את בנימין נתניהו לפני מדינת ישראל. אז איך אתה מסביר את זה, דוד אלחייני, את הסקרים שאנחנו רואים שרק עולים לליכוד, ובעצם מגבים את העמדה של נתניהו, אתה אומר שהוא אומר רק, בנימין נתניהו אומר, אני מייצא כאן מחנה שהוא מחנה מודר, מחנה מוחרם, על ידי אנשים מתקווה חדשה ומימינה וממפלגות המרכז ושמאל. ועצם זה שאני נשאר במקומי, אני בעצם אומר, חבר'ה, אני כאן הגב שלכם, ואני לא אזוז ולא אכנה ולא אשבר, זה גם מה שאנחנו שומעים מתומכת של נתניהו, ולא נלך. ועובדה שהציבור בינתיים, לפחות על פי הסקרים, מתגמל אותו. אני מצר על כך שכך הוא נוהג. יש 50% מהאוכלוסייה, מהציבור הישראלי, גם שלא מסכים עם מה שאתה אומר, ועובדה שקמה ממשלה אחרת, שהיא לא מסכימה עם העובדה שבנימין נתניהו צריך להישאר על כיסאו. הגיע הזמן לממשלה אחרת. אם אכן הוא היה דואג, הוא יזז מכיסאו, והיינו נמצאים עכשיו במצב אחר לגמרי. הוא לא עושה זאת, הוא לא עושה זאת. יולי אדלשטיין קם ואמר, אני רוצה להתמודד כי אני מפרשן אותו, אני מנסה להסביר אותו, אני לא הייתה לי שיחה עם יולי, אבל בהחלט לבוא ולהגיד, אני מציג מנהיגות אלטרנטיבית, גם עם המשמעות שלה, שתהיה לפי הסקרים ירידה באלקטואלים של הליכוד, עדיין נוכל להקים ממשלה, זאת תהיה המפלגה הכי גדולה. אז מה אנחנו רוצים? מספר כיסאות? או להקים ממשלה. כן. אני חושב שהציבור של הליכודניקים רוצים להקים ממשלה, אבל אין להם מספיק את האומץ לבוא ולהגיד לנתניהו, זוז. עכשיו תראה, אדלשטיין עושה משהו שיושב ראש המפלגה שאתה חבר בה עכשיו, גדעון סער, עשה לפני משהו כמו שנתיים, אבל בסופו של דבר גדעון סער יצאה. זאת אומרת, הוא התמודד ויצא החוצה. אז זה לא לדעת להפסיד למעשה? זאת אומרת, הוא אומר, אני התמודדתי מול נתניהו. המצביעים, חברי מרכז הליכוד, או יותר נכון, מתפקדי הליכוד, בחרו את נתניהו, למה לקום ולהקים מפלגה אחרת? מאותה סיבה, ואני לפחות אגיד את הסיבה שלי. בבקשה. כי גם אתה היית חבר והלכת. כן, עזבתי את הליכוד בסיבה אחת פשוטה. כשהבנתי שבנימין נתניהו הוא לא ימין אמיתי. מי שקם ב-2009
ודיבר על שתי מדינות לשני עמים. אף אחד לא ביקש ממנו, אף אחד לא אילץ אותו, אף אחד לא הניח אקדח על רקתו ואמר לו, תצהיר שתקים שתי מדינות לשני עמים. הוא רץ לתקשורת בנאום בר אילן. אחר כך הייתה הקפאה של 10 חודשים, אף אחד לא ביקש ממנו לעשות הקפאה. ומתווה טראמפ, ואני יכול להגיד לך חאן אל אחמר, ואני יכול להגיד לך, עוד שורה ארוכה. אבל זה לא נכון שלא ביקשו ממנו, דוד אלחיאני, היה ברק אובמה בבית הלבן, הייתה איזושהי תחושה, איזושהי עבירה, גם לגבי הקפאה ב-2014. אתה מדבר על תחושות, הנה, אתה מדבר על... אתה צודק שלא היה מזכר. אף אחד לא מזכר, לא בקשה, לא דרישה, אפילו לא אמרו לו, בקריצה תעשה הקפאה. זאת הייתה פרשנות שלו לסיטואציה שבה הוא הפגין במקום מנהיגות פחדנות. אבל הלכה למעשה, הוא לא יישם את הדברים שאמר. זה היה סוג של טריק לגויים, כן? אמר, דיבר על נאום בר אילן, אבל יאמרו לך תומכה, והוא לא מימש את זה בסוף. זה היה רק כאילו מה שנקרא על פי סלנג של הגשש. כנ"ל גם עם ההקפאה וכן הלאה, לא באמת רצה לעשות. הקפאה זה הקפאה דה פקטו. נכון, ההקפאה הייתה דה פקטו, אתה צודק מאוד, זה היה ב-2010, נכון? אבל בפועל הוא לא יישם את הדברים שדיבר עליהם בבר אילן, אלא רק ניסה מה שנקרא לנהל את הסכסוך מול מי שהיה בבית הלבן. עוד טעות של אנשים שמאמינים בדרך של בנימין נתניהו שהכל זה בלוף, הכל זה בלוף, זה הכל בבלוף. בנימין נתניהו חתם במו ידיו, אומר לשגריר פרידמן בנאום שלו בכנס ירושלים, זו פעם ראשונה שמדינת ישראל, שים לב, הוא לא אמר תשקול, תבדוק, פעם ראשונה, והוא אמר, תבדקו בעבר, תבדקו אותי, שממשלת ישראל סרטטה את גבולות המדינה הפלסטינית בתקופתו במתווה טראמפ. כן. אם זה לא הלכה של מעשה, למעשה, אני לא יודע מה זה הלכה למעשה. כשאתה מסרטט גבולות של מדינה פלסטינית על 70% משטחי יהודה ושומרון ומסכן את קיומה של מדינת ישראל, מקומך לא בימין, מקומך במקום אחר. עכשיו אני מסתכל על הממשלה שחבר גדעון סער, שר המשפטים, ונפתלי בנט. נמצא שם ניצן הורוביץ, נמצאת מרב מיכאלי, ניצן הורוביץ מדבר על כך שאנחנו בימים של הזכרה של יצחק רבין, מדבר על כך שרבין לראשונה נתן לגיטימציה למדינה פלסטינית. גם מרב מיכאלי מדברת על כך במליאת הכנסת, על הצורך להתקדם לפתרון מדיני. ויכול להיות שאתה יודע, בתוך ההצטלה הזאת של להקים ממשלה אחרת, תקום הממשלה שתיישם את מה שנתניהו רק דיבר עליה. כמה תיקונים. כיוון שאני בוגר אוסלו, אין במילה באוסלו מילה אחת שמדברת על הקמת מדינה פלסטינית. בחמישי באוקטובר, כמעט חודש לפני הרצחו של רבין, זיכרונו לברכה, הוא נעם בכנסת. על אוסלו ב'. הוא דיבר על החזון המדיני שלו. והוא אמר, ישות פלסטינית פחות ממדינה. אין מילה אחת בהסכמי אוסלו על מדינה פלסטינית. לעומת זאת, בנימין נתניהו דיבר על מדינה פלסטינית. ביחס לשותפים לקואליציה, אנחנו מכירים את השאיפות שלהם, זה בסדר גמור. יחד עם זאת, יש הסכם בכתב, ולא בכדי, בהסכמים הקואליציוניים הכתובים, אין מילה אחת שמדברת על נושאים מדיניים. הנושאים המדיניים הוסכמו בעל פה בצורה ממצה. מה שהיה, הוא שיהיה. לכן לא יהיה לא תהליך מדיני, לא תהיה הקפאה, ולא תהיה החלת ריבונות. כן. זה מצב שאנחנו יכולים להכיל, וזה מצב שבה ההתיישבות תלך, תתפתח ותגדל. כל אחד מביא את התפיסה האידיאולוגית שלו, אבל בסופו של דבר, המוטו הזה של מה שהיה הוא שיהיה, זה הקו שמנחה את הממשלה הזאת. אם הקו הזה יתמוטט, תתמוטט גם הממשלה. אז מה שהיה הוא שיהיה לא עונה על הדרישה של דוד אלחיאני מזה הרבה מאוד שנים, להכיל את החוק הישראלי על בקעת הירדן, המינימום האפשרי. אז זה לא יקרה גם עכשיו? לא רק על בקעת הירדן, אנחנו רצינו על כל שטחי סיביר. נכון, אבל בקעת הירדן תחילה. הייתה הזדמנות עם נשיא אמריקאי. מיד נגיע לזה, אני רוצה לשאול אותך. אני רוצה לשאול אותך על היום ההוא שאתה בוושינגטון עם חברי מועצת יש"ע ויש שם את הבלגן, זה מעניין אותי. אבל אמרת, מה שהיה הוא שיהיה, כלומר לא יהיה. גם הממשלה הנוכחית. אנחנו מבינים, אבל בואו נשכח יניר. מי שמחר את הריבונות, מי שמחר את הריבונות הישראלית, זה בנימין נתניהו בהסכמי אברהם. הציבור הזה לא שוכח. הייתה קורלציה שבין הסכמי אברהם לבין הריבונות. היא נמכרה. אבל יגידו לך, בני גנץ וגבי אשכנזי מנעו את העניין הזה, ובגלל זה לא קרה. בוא, מנהיגות, מנהיג יודע להנהיג. מי שלא יודע להנהיג, מונהג. אם בני גנץ ואשכנזי הוליכו
וקשרו חוט לצווארו של בנימין נתניהו ומשכו אותו, זאת לא מנהיגות. מנהיג מנהיג, לא מונהג, והוא היה יכול לעשות את זה, הוא לא עשה את זה. דוד אלחייני, אין לך בעיה עם זה שהממשלה עכשיו, אתה בטח תרצה שהיא תמשיך 4 שנים, לא תעשה שום דבר בכיוון הזה של החלת החוק הישראלי על בקעת הירדן, של סיפוח וכן הלאה? כיוון שאנחנו עדיין אנשים מאוד מאוד פרקטיים ומעשיים, במיוחד החקלאים שבינינו, ואני חקלאי, אנחנו מבינים את המציאות, והמציאות היא, אחרי 53 שנות התיישבות, עדיין אין ריבונות, נתעזר בסבלנות לעיתוי הנכון שתהיה בריבונות, בקונסטלציה המתאימה שתקום ממשלה ימנית, שיהיה בה מנהיג שלו גם את האומץ להכיל את הריבונות, כי הגיע הזמן, ואנחנו ממתינים, לכן, מה שחשוב עכשיו זה לחזק את ההתיישבות ביהודה ושומרון, להביא יותר תושבים, להמשיך לבנות, למשל לדאוג לכך שהתשתיות הראשיות שלנו ישופרו וישוקמו, כי שנים לא טיפלו בהם. זאת המטרה שלנו. כן. עכשיו אני רוצה להחזיר אותך. 2017 זה היה, אם אני לא טועה, אולי קצת יותר מאוחר. אתם נמצאים בוושינגטון, אנשי מועצת יש"ע. 2019, תודה רבה על התיקון. 2020, סליחה. 2020, כן? שנה, אוקיי. חברה שנה. צדק, אתה רואה, אני הלכתי 2017, הגזמתי. 2020. 27 בינואר 2020. אתם נמצאים בוושינגטון, אתה וכמה חברים ממועצת יש"ע. בעצם טראמפ הלכה למעשה מדבר על כך, על הצורך של ישראל להיות בשטחים האלה, ודוברו של ראש הממשלה, יונתן אורך, מצייץ סיפוח כבר ביום ראשון. עשר דקות מוחק. כן, חבריך במועצת יש"ע שמחים, חלק מהעיתונאים מהצד הימני רוקדים ברחובות וושינגטון, ואני מדבר עם אנשים ממועצת יש"ע עוד שנמצאים שם, ואומרים לי, דוד אלחייני לא רגוע, הוא לא בא להיפגש עם נתניהו, הוא בטלפונים מחוץ לחדר בבלר האוס, מה היה שם? מה הבנת באותו רגע שאנחנו לא הבנו? הבנתי שראש הממשלה בעצם הסכים, לא האמנתי שראש הממשלה שלי, שכל כך הרבה שנים הלכתי אחריו, הסכים לכינונה, להקמה של מדינה פלסטינית. מי שקורא את מתווה טראמפ, במתווה טראמפ, המדינה הפלסטינית מוזכרת 159 פעמים. 159 פעמים, סליחה. וריבונות אין, אין שם אפילו מילה אחת כמעט על ריבונות. מה שבעצם היה שם עסקה שתפורה שבמידותיו של טראמפ כאיש עסקים, שמה שאנחנו מקבלים, הפלסטינים מקבלים. 30% בשביל היהודים, 30% בשביל הפלסטינים. זאת עסקה מסוכנת. 70% בשביל הפלסטינים. יש להם כבר 40%. אוקיי. עוד 30% זה 70%, ועוד כמעט 10% בשטחי מדינת ישראל. כך שהבנתי שהולכת לקום מדינה פלסטינית, שראש הממשלה נתן את ההסכמה של המדינה הפלסטינית. אני אומר לך, כמי שגר בבקעת הירדן, ועברתי בין תושבי בקעת הירדן, והעברתי בין החישובים שלנו את המפה, את מפת טראמפ, את מתווה טראמפ, ואמרתי להם, חבר'ה, אם זאת המפה, אם זאת המציאות שאנחנו הולכים להיקלע עליה בעקבות מתווה טראמפ ותקום פה מדינה פלסטינית, אני מוותר על הריבונות עם המשמעות שלה לוותר, אם אני מוותר על הריבונות עם המשמעות שלה להפיל את מתווה טראמפ. וכך עשיתי ונהגתי והיה נוח לי. ואמרו שאתה קיצוני מדי ושאתה לא רואה את המפה, ושאתה רוצה תפסת מרובה ובסופו של דבר לא תפסת. ואם אתה מקבל את מה שהציעו, אז לפחות הייתה ריבונות במה שמכונה גושי ההתיישבות. אבל אחר כך היינו צריכים לפנות את כל יישובי בקעת הירדן ואת כל היישובים ביהודה ושומרון, כי המשמעות של המפה הזאת זאת מפת פינוי. היישובים, יישובים מבודדים, יישובים שנמצאים, תחשוב על זה, אני רואה. 850 קילומטר של קו גבול עם מדינה פלסטינית. אני אסכיל אותך. קו הגבול עם לבנון, סוריה, ירדן ומצרים הוא 720 קילומטר. אתה מדבר על קו גבול בלב ליבה של מדינת ישראל, 850 קילומטר? נראה לך שהערבים במפה של מתווה טראמפ היו משאירים את תושבי אריאל במציאות שהם נמצאים בה כרגע כשצהל נמצא בכל? לא יקירי. ואתה נראה לך שתושבי שפלת החוף היו ישנים בלילה? היו ממשיכים את שגרת החיים שלהם? אם אנחנו לוקחים את מה שקרה בעזה ומשיטים אותו, מביאים אותו 2 מטר בדלת של הבית, אני אומר לך, זה מציאות, כי פה המטוסים לא היו עוזרים. כן. לא היו עוזרים מטוסים. אגב, אני מפשפש עוד פעם במוחי, אני זוכר מפה של נתניהו, אני זוכר באיזה מערכת בחירות זאת הייתה, ואני חושב שאתה היית שם גם. ספטמבר 10 בספטמבר 2019. בכפר המכבייה, ואתה נוכח שם, ונתניהו מוציא איזושהי מפה, והמפה היא הייתה מקובלת עליך? בוודאי, בוודאי. איפה,
איפה היה משבר האמון שלי עם בנימין נתניהו? שם, בנקודה הזו? בדיוק במפה הזאת. בספטמבר 2019, עוד אחרי, לפני הכנס בכפר המכביה, הוא עסק מסיבת עיתונאים דרמטית, שבא והוא הציג ואמר, זאת מפת הריבונות, ואנחנו הולכים מיד עם הקמתה של הממשלה, הולכים להכיל את הריבונות הישראלית בבקעת הירדן. ואחר כך, מעל כל במה, והייתי איתו, היה קורא לי לעלות לבמה. נכון. אלא מה? כשאתה מסתכל על מתווה טראמפ, ואתה יודע שהמפה לא צצה ביום אחד, זה מפה שעבדו עליה 3 שנים, כך אמר ראש הממשלה, כך אמר יריב לוין, 3 שנים, אתה מאמת את שתי המפות אחת מול השנייה, ואתה מבין שהבן אדם עבד עליי בעיניים, שיקר לכל עם ישראל כשהוא הציג מפה כזאת. לא הייתה ולא נבראה, היא כל המטרה של המפה הזאת היה לצורכי בחירות, לבוא ולהגיד, יעני אני עושה, מכיל את הריבונות בקעת הירדן. לא היה לו, הוא הבין שהוא לא יכול לעשות את זה, אבל הוא הציג את זה רק לכאורה. לסיכום, ממש במשפט, פינוי יישובים במהלך הממשלה הזאת, אתה, דוד אלחיאני, אני יכול להתחייב, לא יהיה? לא, לא תהיה. דוד אלחיאני, ראש המועצה המקומית בקעת הירדן ויושב ראש מועצת תשע. אזורית. אזורית. זה אנחנו נדבר על זה בהזדמנות מה ההבדל. המועצה האזורית בקעת הירדן ושבוע ראש מועצת תשע, תודה רבה לך שבאת. תודה רבה לכם. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו כאן בעוד תוכנית של יניר מטווח. אני מקווה שקיבלתם כאן זווית מעניינת של מישהו שהיה שם בליכוד, ראה את הדברים. זה כמובן זווית אחת, אנחנו בדרך כלל נותנים לכם פה את כל הזוויות ונעשה ככה גם בהמשך השבוע. בכל מקרה, עד הפעם הבאה שניפגש. להתראות.